בחרתי את תחום ההנדסה הרפואית כי היא משלבת בין שני תחומים מעניינים, גם הנדסה וגם רפואה. אמא שלי רופאה, הגעתי מהסביבה הזאת, ראיתי מה זו רפואה בכללי, ראיתי את המגבלות שלה וראיתי איך ההנדסה יכולה להשפיע על המגבלות האלה ולתת מענה. בחרתי באורט הרמלין כי זה קרוב, זה במרכז. מכללה ידועה. סגל ההוראה פה הוא ממש מקצועי. המרצים מעבירים את התכנים בצורה מאוד מעניינת, מאוד מדויקת. יש פה יחס אישי. החלום שלי זה ליצור לב מלאכותי שיאפשר עבודה סדירה לנוהל חיים תקין אצל אנשים שיש להם בעיה בלב, לב שאמור לגרום לבן אדם לחיות מחדש. יש פה תרומה מאוד גדולה גם לצד האנושי וגם לצד האישי שלי. תואר מכובד, נחשב, משכורת גבוהה וגם משהו שממצא ומאתגר.